להגיד עוד משהו, תמיד יש את המשפט הזה, והוא כל כך מדויק, שהכרת אוטיסט אחד, הכרת רק אוטיסט אחד. כלומר, אם אני אקח את אילי ולצורך העניין את יובל, נמצא הבדלים מאוד משמעותיים בין הדברים, ואת תסתכלי ותגידי, אז איך נראה אוטיזם בעצם? כלומר, אם זה נראה ככה וזה נראה ככה, אחד ורבלי ואחד בכלל לא, מה מכנה המשותף בעצם? כאילו, איך יכול להיות? זה חלק מהקושי לדעתי, להבין את הלקות הזאת בחוץ עד הסוף. נכון. ואני, הכל, בגלל בעצם שלא הכרתי, ובגלל שהייתי צריכה לקבל כל כך הרבה החלטות, ובגלל שההחלטות האלה באמת יש להם, הגורל, העתיד שלו, אני צריכה להסתכל קדימה, פחדתי גם בכלל לדבר על זה. כן. זאת אומרת, ההורים שלי לא ידעו. כמה זמן? 2. וואו. את צריכה להבין שמי שידע, זה ממש אנשים בודדים. אני לא הצלחתי להוציא את המילה הזאת מהפה. כן, אני כל כך מבינה מה את אומרת. שרון, לא. הצלחתי להוציא את המילה הזאת מהפה.